אני דור שמיני בארץ, הילדים שלי הם דור תשיעי בארץ. אנחנו בארץ למעלה מ-160 שנה. מימי הילדות זכורים לי איך שסבי וסבותיי העבירו לנו בהמון רגש את היום שהגיע לירושלים הידיעה על הפוגרום בחברון, בתרפ"ט. הגעתי פה היום, נזכרתי, התייחדתי, יהי מנוחתם עדן, וימליצו עלינו, בעדינו, ובעד כל עם ישראל, לכל טוב.